אנחנו נמצאים בפרשת בו. פרשת בו זה פרשה, אסור להגיד בתורה פרשה קדושה, פרשה יותר קדושה. כל התורה לניח, כל התורה זה קודש קודשים, כל אות, כל תג בתורה זה קודש קודשים. אבל בפרשת השבוע הזו, פרשת בו, יש לנו את המצווה הראשונה שעם ישראל הצטווה. רש"י הראשון בספר בראשית אומר, למה התורה התחילה בראשית ברא אלוקים? היה צריך להתחיל מהחודש הזה לכם. ואיפה זה הפרשה, החודש הזה לכם? בפרשת בו. מה זה החודש הזה לכם? זה המצווה הראשונה שעם ישראל הצטווה. אז בכלל רש"י היה לו אבא אמינה שהתורה הקדושה תתחיל בכלל בפרשת בו, בחודש הזה לכם. אבל רק אומר רש"י, כוח מעשה וגיד לעמו, קדוש ברוך הוא רצה להסביר לנו שלמה הוא ברא את העולם ואיך הוא ברא את העולם, והיה צריך להראות לכולם על בריאת העולם, עד שגמר לספר על כל בריאת העולם והגיע שעת גאולת בני ישראל מארץ מצרים, אז הוא אמר לנו את הפרשה של החודש הזה לכם, ראש חודשים. אבל המצווה הראשונה שעם ישראל הצטווה בתורה הקדושה בתור עם, זה החודש הזה לכם, ראש חודשים, לקדש את ראש חודש. לקדש את ראש חודש זה המצווה הראשונה שעם ישראל הצטווה. נבוא ונשאל כל יהודי, מה המצווה הראשונה שאלוקים ציווה את היהודים? המצווה הראשונה זה החודש הזה לכם, ראש חודשים, ובזה התורה הייתה צריכה להתחיל את הספר תורה, בחודש הזה לכם. זה מצווה ראשונה עם משקל כבד, עם משקל גדול ביותר. לפני החודש הזה לכם, אין לנו תאריך, אין לנו סדר ביהדות, אין לנו סדר גם בחיים. תבוא ותשאל אדם, מתי אתה מתכונן לנסוע? אין זמן מסודר. מתי קרה משהו מסוים? אין זמן מסודר. קדוש ברוך הוא שם לנו את הזמן, ראש חודש. אז חודש הזה לכם, ראש חודשים, קדוש ברוך הוא שם לנו את החודש הזה, את היום של הראש חודש, תאריך מסודר, שמהראש חודש הזה התחיל המניין של החודשים בעם ישראל, התחיל פסח, התחיל שבועות, אחרי כן ראש השנה, אחרי כן כיפור, אחרי כן סוכות, אבל הכל התחיל בפסח, בחודש ניסן, החודש הזה לכם, ראש חודשים, זה המצווה הראשונה. ואם כך גם בפרשה הזאת אנחנו רואים את כל הניסים הגדולים, שלוש מכות אחרונות בארץ מצרים, שהקדוש ברוך הוא יראה למצרים את הכוח הגדול של הקדוש ברוך הוא, את החירות של עם ישראל, את הדבר הגדול של עם ישראל בפרשת השבוע, פרשת בו.